שלום לכולם, בוקר טוב בצהרי יום שישי, זמן לא כל כך שגרתי לאירוע בבית הסופר, אבל בכל זאת חשבנו שכדאי לערוך את האירוע הזה הבוקר, ויש לנו אורחים נכבדים, אנחנו מיד נתחיל באירוע, ולכבוד ההתחלה אנחנו גם נשתיק את כל המיקרופונים של כל האנשים והאנשים, כל החברים שבאו לכאן לכבד אותנו בנוכחותם. אז בעוד כדקה אני אזמין לבימה את ישראל ויסלר פוצ'ו, ואנחנו נפתח באירוע. אז תן ענר עוד דקה לסגור עניינים אצל החברים, ואז נשתיק את המיקרופונים ונתחיל. בבקשה. שבת שלום. שבת שלום. פוצ'ו, בבקשה. אתה מוזמן, אתה יכול להסיר את המסכה. ישבנו. אני אוהב להסיר אותה ככה, כמו כל הגדולים. יפה מאוד. טוב, אז הנה אנחנו יושבים כאן בבית הסופר, צהרי יום שישי, ואתה אולי תזוז אליי קצת בכל זאת, כדי תהיה במרכז התמונה, מצוין, וכבוד גדול הוא לי לארח את ישראל ויסלר פוצ'ו. אולי זאת ההזדמנות באמת לשבור כמה מיתוסים. אני אגיד עליך כמה מילים, ואז תספר לנו, כשאני אבקש, איך נהיית פוצ'ו מישראל ויסלר. לא, לא. לא? יש לי שני דברים, אל תבקש ממני. כן. למה קוראים לי פוצ'ו? כן. כי זה יגמור את כל התוכנית, לא יקרה לאחרים לדבר. כן. וגם, אם בשביל המדינה הזאת נלחמתם ב-48, כן. וזה מה שחלמתם להשיג. הבנתי. שתי השאלות האלה תבטר לי. טוב, אז הנה עכשיו אתם יודעים איזה שאלות אני לא אשאל את פוצ'ו. בסדר. טוב. אז תראו, פוצ'ו היה לפני כמה חודשים, לא אגיד לכם כמה, הוא כבר היה בן 90. וחשבנו שזאת הזדמנות טובה להביא אותו לכאן, כל עוד הוא הולך על הרגליים ובעון, וזה מאוד יפה. וזאת הזדמנות נפלאה, לשמוע אולי דברים שלא שמענו. אני אשתדל לפחות דבר אחד או שניים בריאיון הזה להוציא ממך, אחרי שאתה תגיד לי מה לא לשאול אותך, בכל זאת להוציא ממך איזה דברים שלא שמענו. אבל אנחנו נפתח את האירוע הזה, אני רגיל לומר את הערב הזה, אבל זה הבוקר הזה, נפתח, יורם תהרלב על הקו, אז תראו שהוא עולה על לשידור, וברגע שהוא כאן, אז... הלו, שומעים אותי? או, הנה הוא, יופי, אז יורם תהרלב אותנו. שלום לך, יורם. בוקר טוב. אתה לא מסתכל אליי, אתה מסתכל הצידה, פוצ'ו. מסתכל אליו, כן, זהו. רואים עבורי לי, כן. אל המצלמה, בדיוק. אוקיי, פוצ'ו, כשאנחנו נגיע לגן עדן, ואני מקווה שלא נגיע בעגלה ולא בזמן קריב, במיוחד לא בעגלה, אני בטוח שאתה תתקבל בהתלהבות גדולה וברעש גדול למעלה. שם יקבילו את פניך שני מעריציך, רבינו בחיי בן אשר מפרש התורה, ורבינו בחיי אבן פקודה מחבר חורות הלבבות, בזכות שכתבת את שמם בחיי על שבעת עמודי החוכמה של הביוגרפיה שלך, שהם אבן דרך בתורת המוסר של דור המדבר. ואני אתקבל בשמחה, כי תציג אותי בתור חבר שלך, שביקר כילד בעולי הפלמח, עליהם נאמר, מי יגור בעוליך. יושבי מרום, בוודאי לא יקראו לך בשם החיבה שבחרת לך, אלא בשם שאיתו באת לעולם ויאמרו, שמע ישראל, אדוני אלוהינו רוצה לפגוש אותך ביחידות. לשבח אותך שקראת לגיבורת ספריך, איה, שהן ראשי תיבות של אם ירצה השם. ולכך שלחמת במלחמת השחרור באויבי השם, והקיטה בהם מכה טריה וחבורה שכזאת, ועל כך שמרוב צניעות הלכת לנתיב על המדהי, כאשר מקומך בנתיב על המדבב. ועל כן הקראת בפי העם פוצ'ו, פיקח וחכם צדיקנו ויסלר, והחברים שהשארנו על כדור הארץ יימסו מגעגועים, וישירו בקול גדול את הפיוט המופלא, אולי תרדו שם,
ואנחנו נרד. פוצ'ו עד 120 בבריאות טובה. יש לך מה להגיד? אני רק רוצה להעריך אותו שבשבילו לכתוב לא בחרוזים זה כל כך קשה, והוא עשה את המאמץ הזה בשבילי. לא הרגישו בחרוזים, פוצ'ו? מה? לא הרגישו בחרוזים. לא הרגישו, הצלחת להעלים אותם כל כך. פה ושם, אבל הרגשתי במה שיש מתחת למילים. פוצ'ו, אני באמת מתכוון למה שאמרתי, עד 120 בבריאות טובה, ואתה בוודאי יודע איך מברכים אדם ביום הולדתו 120, שיהיה לך יום טוב. Have a nice day, כן. תודה, יורם, תודה. תודה, תודה רבה ליותר לב, שבא להשתתף איתנו במסיבה הזאת, ואנחנו נמשיך בתוכנית. אנחנו נקרא לבימה את שלישיית הבנות, טרבום. עכשיו, השלישייה הזאת, טרבום, אז שתיים מהבנות של שלישיית טרבום, דורית ויעלי, נסו לאילת ונתקעו שם בטרבום כזה, שאי אפשר בכלל לסדר את הטרבום הזה. ונמצאת איתנו נעמה לוריה, אחת משלוש הבנות בשלישייה, ימי ויסלר, שהוא, איך לא, הבן של פוצ'ו, ושמואל בסן על הפסנתר. בסר. כן. בסר. נוח בסר, נו מה, כן? ובבקשה, מה תשאירו לנו? על כמה זה כיף להיות מושבים, אבל זה לא פשוט. אוקיי. להיות מושבניק זה נשמע יפה וגם נחמד, אבל זה לא מתאים לכל אחד. כי צריך להיות חרוץ, לא ללכת רק לרוץ, ולא למצוא תמיד איזה תירוץ. לחלוב יום יום את הפרות ברפת, לטעון תיבות בצל חציר ולפת, לקטוף פירות מן המטה בחיל, לעבוד ביום וגם לשמור בליל, לקום בבוקר רבע זה חלום, לקום בבוקר להגיד שלום עם ריח פרדסים, רפת וכבשים, לעשות הכל לבד ללא ניסים. להיות קיבוצניק זה נשמע יפה וגם פשוט, זה בטח קל, לא לא, זוהי טעות. יהיה צריך להיות חרוץ או ללכת רק לרוץ, ולא למצוא תמיד איזה תירוץ. לחלוב יום יום את הפרות ברפת, לטעון תיבות בצל חציר ולפת, לקטוף פירות מן המטה בחיל, לעבוד ביום וגם לשמור בליל, לגור בחיק הטבע זה חלום, לקום בבוקר להגיד שלום עם ריח פרדסים, רפת וכבשים, לעשות הכל לבד ללא ניסים, לעשות הכל לבד ללא ניסים, לעשות הכל לבד ללא ניסים. תרבום, תודה רבה. המנגינה היא של שי לוי. שי לוי, מנגינה, והבנות עוד ישוב, עוד תשובנה, זאת אומרת, נעמה תשוב, כן? הבנות, נראה מה יקרה איתן. ועכשיו, עוד הפתעה, פוצ'ו, אנחנו מזמנים לך הרבה הפתעות היום, כדי לשמור אותך רגוע, ואני מבקש לעבור לכיתה של עדנה ויסלר, אתה מכיר אותה? כן. אותה אני מכיר. אותה אני מכיר, כן. בוא נראה אם הם פה, כי הם ביקשו לשיר לך שיר. או. כן, הכיתה.
זה הם עכשיו, זה בשידור חי, תדע לך, זה לא מוקלט. לא. אבל זה היא לא באה, אין, אני רציתי שדבר איתי לכאן, כן. אבל היא עובדת, תשמע. היא מלמדת, כן. עובדת עצות. שלום! הנה. שלום, שלום. שלום. אמא כיתה שלי. רואים אותי. כן. אני גם אגדיל אתכם. רגע. רגע. עדנה, בוקר טוב. שלום. מה שלומכם? כן, יופי. הילדים מאוד שמחו כשסיפרתי להם שאנחנו נשתתף באירוע. רגע, עדנה, לא רואים אותך, המצלמה שתהיה עלייך, כן? אוקיי, הנה המסכה גם עלייך. תורידי, תורידי, כן. הכיתה מאוד מתרגשת וגם רועשת, למרות הבקשות החוזרות ונשנות שלי שיהיו בשקט. אוקיי. בוא נעשה עוד פעם, אחת, שתיים, שלוש. אבא, תגיד להם מתי זה נגמר. נו, מה אתה אומר? אני כמעט מוכה את הדמעות, אני לא יודע למה. ברוב התרגשות. אתה יודע שהם חושבים שזה יצא מן הביצה. אז מה האמת? נו, מה הם אומרים? זה צריך להיות חרוז לחולצה. כן. איישר את החולצה ואצא. נו, הם רוצים לדעת מה נכון. בטח ש... יש לך אולי איזה שיר שאומר לילדים לשבת במקום? לא תשתלטי עליהם, כמו שעליי את משתלטת. לא נעים לי לצעוק בזום. ילדים, איזו כיתה זאת, עדנה? איזו כיתה אתם? ובכל זאת? יש לכם דקלום על הכיתה, נכון? אז בואו תשמיעו אותו מהר מהר, ואז נמשיך להקשיב לאחרים. שלוש, ארבע, לא שומעים. בית שלוש הבנו, נכון? יופי. כן. באיזה בית ספר זה? בית ספר צוקי אביב. כן. הם שרו, הם דקלמו בית שלוש תמיד בראש, בית אחת תמיד במחבת. כן. סליחה, בית שתיים תמיד במכנסיים, ובית אחת תמיד במחבת. טוב. הם המציאו את זה. אז עדנה, תודה רבה, תודה. אנחנו נמשיך לצפות בתוכנית עד ש... נהדרים שלך, ואיך אבא אמר, גרמת לו כמעט למחות כמעט. כמעט. טוב, אז מה... טוב, אז אולי נחזור קצת אחורה. אני הייתי רוצה לשמוע ממך שני סיפורים מהגן דווקא, מגן הילדים, או סיפור אחד, ואחרי זה אני אומר לך משהו שמאוד מטריד אותי בקשר עם הסיפורי הגן שלך. אז בוא תספר לנו משהו. בגן הילדים, בצהריים, זה היה גן חווה, בצהריים הייתה הפסקת מנוחה, ישנו על כיסאות נוח. איך ידעת שתבחר את הסיפור? וזה סיפור באמת שאף אחד לא יודע. נכון. ועל ידי ישבה על כיסא נוח גם כן ילדה נחמדה, והיא הייתה זאת שאמרה לי, בוא, אתה תלטף לי את היד,
היום, ומחר אני אנטף לך את היד, כי הידיים היו באמצע. ופעם אחת אמרה, וזה הספיק לי, וזה מה שהיה, ואני נטפתי לה את הזרוע, ולמחרת, כשהיה תור שלה, ושבוע שלם, פעם היא ופעם אני, בסוף השבוע, כשהתור שלה היה והתחילה לנטף לי את היד, אז הגננת תפסה אותה, כן. ואמרה לה, מה את עושה? והיא נבלה ולקחה את היד, ויותר לא המשיכה, וכל החיים אני חיכיתי לזה שאני אמצא מי זאת, כי היא חייבת לי ניתופים. שבוע. כן. ואני כתבתי את זה בספר, בחיי, ומה שלא כתבתי, כן. כי זה נודע לי רק אחרי שזה היה בדפוס, ואותה ילדה קרא את הזה. אורה טבת שמה. אוקיי. אלמנתו של שבתאי טבת. והיא אומרת, אני הייתי בגן חווה, ואני אוהבת ליטופים. כן. אז זה כנראה אני. היא לא זכרה את זה בדיוק, אבל היא אמרה שזה יכול זה להיות. זה מתאים לה. וכן, אז אמרתי לה, אם ככה, אז את חייבת לי להחזיר לי. ונפגשנו, והיא ממש החזירה לי אפילו יותר. עכשיו אני חייב לה בחזרה, אבל היא לא הזמנה אותי, אני לא יודע, אבל אני אחזיר את החומר. אז אני אגיד לך, אני קראתי את הסיפור הזה בחיי, בספר, בקרח הראשון של ה... ספרים המונומנטליים האלה, עם המון מוסר השכל והמון המון אהבה. ושאלתי את עצמי, וזאת שאלה שמאוד מטרידה אותי, כי אני חושב על עצמי, מנסה להיזכר, אני כבר לא מדבר על ליטופים וכאלה דברים, כן, אבל אני מנסה לשחזר, וברצינות אני אומר עכשיו, דברים שקרו לי בגן הילדים, ואתה מדבר על, על, על הטרום חובה אפילו, לא על הגן חובה, לא על גיל 5, אתה מדבר על גיל 3 ועל גיל 4, וכאילו שאתה... ואני שואל, תגיד פוצ'ו, אבל זה באמת מציק לי. כי אולי אני, או שאתה גאון, או שאני אביון, אתה באמת זוכר את הסיפורים האלה מגן הילדים, או אתה ממציא אותם, או אתה מספר מה שהיית רוצה שיקרה? איך זה עובד לא, העניין? אני לא יודע למה, אבל סיפורים על בנות, אני זוכר אותם מגיל 3. כנראה, הרבה דברים אני... אבל לא, זוכר, יש אבל... גם הסיפור על האופניים, למשל. אופניים, טוב, זה כל אחד, זוכר, כן. כן. וזה לא על בנות. כן. אבל עשיתי רושם על הבנות, כשנדרסתי על ידי אופניים, והייתי גיבור הכיתה, אז... אז זה, בגלל זה... לא, ואני עכשיו... זוכר גם... וחוץ מזה. שלא באתי פעם לגן, איחרתי לבוא, באתי וראיתי שכולם כבר התחילו, והתביישתי להיכנס מאוחר, אז הסתובבתי בעיר כמה שעות עד שחשבתי שעכשיו צריך לחזור הביתה, וחזרתי הביתה. לא, הוא מאזף את גירש אותך. כן, היה, אני לא רוצה להאריך. כן. אבל באתי הביתה, וכנראה באתי קצת מוקדם מדי בשעתיים, שלוש, ואמא אומרת, לא היית בגן. אמא אומרת. אמא אומרת, ואני אומר, איך את יודעת? אז היא אומרת, כתוב לך על המצח. מאז הייתי בצרות, כי... כל פעם כשעשיתי משהו שאסור לעשות, הייתי בא הביתה עם יד על המצח. ואז היא אמרה, עכשיו תספר מה עשית. אז אני אומר לה, איך את ידעת? היא קראה למצח. ואז אני יכול לא לשכור, לא לזכור דברים כאלה? איך אפשר? כן, כי אני אומר לך את האמת, שזה מאוד מציק לי שאני לא זוכר סיפורים כאלה שאתה זוכר, אבל... באמת, אני עכשיו באמת שואל בנימה רצינית, כי יש פה מאות סיפורים מכל מיני תקופות, גם מתקופות יותר מאוחרות, לפרטי פרטים עם כל, עם השמות ועם האירועים ועם הנוף שהשתקף בחלון ועם הנמשים שהיו על הפנים וכל הפרטים האלה, ואני שואל את עצמי,
איך אתה באמת, איך אתה שחזרת את כל הדברים האלה? את הטכניקה של השחזור של הזיכרונות, בהנחה שזה לא בדיון מוחלט. אני לא יודע להסביר את זה, כי אין לי זיכרון מי יודע מה, נאמר שמות, אני לא זוכר, תיקה ויינשטוק אני זוכר, כי אני נסעתי אותה על כפיים, כן. אבל שמות ככה, או מספרים, אני לא זוכר, אבל סיפורים פיקנטיים נחרטו בזיכרוני, ואחר כך, בחיי גם, המלחמה, מלחמת השחרור. כן, עוד נגיע לזה. אז כתבתי יומן, היה לי פנקס שכתבתי כל יום מה שעשיתי ואיפה הייתי. והוא השתמר. והיומן השתמר עד לפני 5 שנים. מה קרה לו? הוא בבית ישנו באיזשהו מקום, אבל אני לא יודע מה. היה לי רק מזל שיש לי חברה טובה, שהיא לא רוצה שאני אגיד את שמה, והיא... נתתי לה להעתיק לי את כל היומן, והתפיסה וחברים, אין לה ברירה. אז יש לי את ההעתק, יש לי, כן. הבנתי. וכשכתבתי את הספר הזה, אז יש לי ממש תאריכים ופרטים מדויקים. טוב. שמענו תשובה לשאלה שמאוד הציקה לי, ובטח לאחרים. אנחנו נעלה את נוגה אביבי עכשיו, מגימנסיה הרצליה, שתקרא קטע קצר מתוך בחיי. מעניין אותי לדעת מה היא בחרה. אז תשמע. אם היא תבוא. עם עלה של זית, היא תבוא. אם לא, היא לא עולה, אז מי יש לנו? אוקיי. אם יוסי אלפי זה סכנה, כי אחר כך... כן, אז יוסי אלפי, שמעת, אתה בטח שומע, שמעת את פוצ'ו, אמר שיוסי אלפי זה סכנה, כי הוא אמר לי, פוצ'ו, מאחורי הקלעים, שהוא מפחד שאם אנחנו נראה את יוסי אלפי, זה יהפוך להיות אירוע לכבוד יוסי אלפי, לא? לא בדיוק. אני פה רק משום כבוד גדול שיש לי לאיש הזה, פוצ'ו, והכבוד הגדול מאוד שלי... רגע, בוא נגיד לך שלום קודם כל. אז שלום יוסי אלפי, נעים מאוד שאתה איתנו, זה מאוד משמח ואנחנו מאוד מעריכים את זה, גם פוצ'ו כמובן, ועכשיו הבימה שלך, בבקשה. זה כמו שאמרתי, אני פה משום הכבוד הגדול שיש לי לאיש הזה, כי האיש הזה במדינה שלנו, שאנשיה לא סובלים מצניעות יתר, הוא אחד האנשים שבמשך דורות הצטנע. וזה קשה למצוא אנשים שהצניעות הייתה חלק מה-DNA שלהם מתחילת דרכם, ובכל ההצלחות, ופוצ'ו היה באמת במערכות של הצלחות גדולות מאוד, גם בספרות וגם בעומר וגם בכתיבת מערכונים ומעורבות בחיי הבידור והתרבות בישראל, וגם בקולנוע, ובכל זאת אתה מדבר עם פוצ'ו, אתה מדבר עם בן אדם, כאילו אתה מכיר אותו מלפני 100 שנה. אני הכרתי אותו לפני, אני חושב, 60 שנה, פוצ'ו, אתה יודע, אני פעם ראשונה פגשתי אותך כשאני הייתי בלהקת השריון. ואתה בא ונותן לשאול ביבר פזמונים, ואנחנו היינו מנסים את הפזמונים שלך. בדרך כלל הם היו נשארים בלהקה. תגיד, את לילה ראשון בלי אמא, אתה כתבת את המילים? לא, מה פתאום. איזה מילים? אולי את המנגינה, אבל את המילים. אני לא, כן. איזה פזמונים כתבת ללהקת השריון? כתבתי, ללהקת שריון כתבתי מרחונים בעיקר. כן. שדאבוני לא מרים אותם. לשריון, לחטיבה 7, כתבתי שיר את המנון חטיבת 7.
לפי הפקודה של גורדיש, אבל נגיע אליו בטח, ואחר כך. אבל אני מוכרח להגיד על יוסי אלפי, פעם חשבתי שרק לי הוא אומר לקצר. כשאני מתחיל לספר, אז... אני אף פעם לא אומר לך לקצר, אני אומר לך אל תמשיך. כן, לא, אני רואה לכולם הוא... זה, אני לא בן יחיד. פעם, בפעם האחרונה, אני חושב, סיפרתי סיפור קצת שנגמר בזה שהחבלן, יוסקה שקדי אחד, נהרג, ואמרתי, אני לא יכול לסיים את הסיפור הזה עם סוף כזה עצוב. אז אמרתי ליוסי אלפי, בסוף תשאל אותי, אז איך יוסקה הציל אותך מהשלשול? נכון. סוף הסיפור. אז אני מתחיל לספר את הסיפור הזה, שזה סיפור אנושי יפה. אחרי שתי דקות הוא כבר שואל אותו, אז איך הוא הציל אותך מהשלשול? וכעת כשאני זה, כל פעם כשיהיה עוד פעם שאני מספר לסוף סיפורים, אז הוא כבר לא אומר, תפסיק, תקצר. אז הוא אומר, אבל איך יוסקה הציל אותך מהשלשול? איך הוא הציל אותך? אבל את זה נספר פעם אחרת, איך זה קרה. עכשיו, כל השנים האלה, השנים האחרונות האלה, 26 שנים, 27 שנים האחרונות האלה, פוצ'ו היה בכל אחד מהפסטיבלים, פסטיבל מספרי סיפורים, והשתתף בכל אחד מהפסטיבלים. והוא גם קיבל את תואר יקיר הפסטיבל, ואנחנו נורא שמחנו כולנו באיש הזה, כי תשמעו, זה, הוא פשוט תופעה שאין כמותה בשום מקום אחר. בארץ היא בטח תופעה, הוא ייחודי, אין אחד שיכול להיות פוצ'ו, רק פוצ'ו. ו... לא? אני, אולי אני יכול בזה שכשאין לך מישהו שיספר על הקרן הקיימת, איזה דבר כזה שאיזה סיפורים אפשר למצוא, אז אתה אומר למזכירה, תתלפני פוצ'ו, בטח נמצא משהו. לפעמים זה גם... עם הפולניה, אז תתלפנו לפוצ'ו. בטח אמא של הפולניה, מה שנכון, נכון. טוב. יוסי, אנחנו מודים לך מאוד שבאת. תודה רבה. פוצ'ו, אני מאחל לך הרבה מאוד שנים של סיפורים, אתה עושה עבודה נהדרת. תשמע, עם ישראל קידש את הסיפור, והפך אותו לעניין מקודש. ואתה הכי יהודי שיש, כי אתה ממש מספר סיפורים באופן טבעי, ואתה בעצם... בתוך ההומור שלך, כשאתה מספר את הסיפורים שלך ומוסיף להם הומור, אתה בעצם הופך אותם לנגישים מאוד לכל אדם ואדם. ותודה רבה לך על כך. תודה, תודה רבה. הוא יודע גם לקצר. כן, אתה רואה? כל הכבוד. לא, אבל באמת ברצינות, תודה ליוסי שבא. ושתי מילים על הגימנסיה, כי מישהו ממתין לשניח איתנו. פוצ'ו, תגיד לי, מה הייתה גימנסיה הרצליה בשבילך? היא לא הייתה, היא עדיין קיימת. אז מה היא בשבילך? קיימת. גימנסיה הרצליה, יצא לי ללמוד איתה בתקופה שהבריטים שלטו בארץ והיינו בהגנה, ויותר התעסקנו בהדבקת כרוזים ושליחויות ואשר לימודים. אבל מה שפחדנו אחר כך, כשהתחילה מלחמת השחרור, היינו בשמינית, ופחדנו שהמלחמה תיגמר בלעדינו. אז היה מזל שקיצרו לנו את הלימודים בחודשיים, ויצאנו למלחמה, וברוך השם, ישנו הספר בחיי עכשיו, שיעיד על כך. אבל לפני 20 שנה, נזכרנו שהגימנסיה חייבת לנו חודשיים לימודים. ואיך אפשר לוותר על זה? אז באנו לגימנסיה ואמרנו, תחזירו את הלימודים או את הכסף. כן, זה עלה הרבה כסף. אז שילמנו כמו שצריך. אמרו, כסף תשכחו, אבל לימודים, אתם רוצים, תבואו ללמוד, אתם רוצים חודשיים, בואו. אמרנו, לא השתגענו ללמוד חודשיים עד שגמרנו את הגימנסיה, אז עוד פעם. אבל יום אחד בשנה אנחנו רוצים
לקחת ילקוט עם ספרים, עם איזה סנדוויץ', לתת נשיקה לאימא או לשכנה, מי שלא יהיה. מי שבסביבה, כן. וללכת לגימנסיה, לחזור לימי הנאורים. וזה, בזה אני אומר, הגימנסיה היא... עד היום קיימת, כן. כי פעם בשנה, ב-15 במאי, כל הכיתה, המחזור נפגש, התחלנו ב-120 תלמידים, היום לצערי אנחנו הגענו ל-30 או פחות מ-30. זה לא רע? לא רע, אבל לאט לאט המספר מתחיל לעלות, כן. כי מתחילים לבוא עם הפיליפינים. אז אנחנו, אולי נגיע, נחזור ל... טוב, לא, ל-120, אז כן. אנחנו עוד נחזור לגימנסיה, אבל לפני שנעשה את זה, אמור להימצא איתנו, נמצא איתנו, דוקטור זאב דגני, מנהל הגימנסיה דהיום, גימנסיה הרצליה. אהלן פוצ'ו. שלום, אני... בבקשה, זאב, המיקרופון שלך. אוקיי, אז שלום לכולם. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אנחנו לפני 3 שנים זיכינו את פוצ'ו בתעודת בוגר גימנסיה. נכון, פוצ'ו? זה היה לפני 3 שנים. כן, הם רצו להיפטר מאיתנו, אז אמרנו, גמרנו ללמוד. רגע, חכה, אל תקדים את המות. על כל פנים, זה אומר שאתה עכשיו בגיל 21, ואתה יכול להיות שותף איתנו במלחמה על הדמוקרטיה שהולכת ונמוגה מאיתנו כאן. אבל באמת זאת הזדמנות להגיד לך שאנחנו מאוד מאוד נשמח שתמשיכו להגיע ולפגוש אותנו, ואנחנו אתכם ב-15 במאי, גם בשנה הקרובה. המפגש איתכם נותן לי המון המון כוח להרגיש צעיר ולהמשיך לעבוד עם התלמידים. אז באמת זה כיף גדול, וזאת חברות גדולה מאוד. אני עוד מכיר את פוצ'ו בתור אבא של תלמיד שלי בבית ספר הקודם שניהלתי. אז עכשיו אנחנו מתחברים בתור פוצ'ו התלמיד שלי, וזה מאוד מאוד יפה. אז הרבה בריאות והרבה המשך יצירה, ושתמשיך להגיע ולהביא את העיתון שלכם באופן כל כך כל כך מרגש ומשמח בכל מפגש כזה, ולהתראות במהרה פוצ'ו ולא דרך המסך. איזה כיף. תתאר לך... תודה, דוקטור דגני. מנהל שלא מפחדים ממנו. כן? אני נכנס אליו באמצע הישיבות, כי כשיוצא עיתון של הלמדבבניקים, אנחנו מחזור למדבב, ולכן אני, ויורם אמר לי שאני לא למד ה', אני למדבב. מחזור, אז אני מביא לו את ה... הוא מפסיק את הישיבה ואת הכל, והוא רץ אליי, ואני אומר... איך אני עושה עם כל תלמידיי, פוצ'ו? עם כולם, כן. שהמנהל יקום לכבודי ו... ראית מה זה? כן. נפלא. לא טוב. טוב, דוקטור דגני היה גם אצלנו באירוע שקיימנו פה, במחאה על גירוש הפליטים, אם אתה זוכר, והביא את כל הכיתה, את כל חלק גדול מהשכבה של י"ב, באו איתו לכאן, והוא עושה עבודת קודש, אין מה לומר. אז כנראה שגם אתה שכנעת אותו להתייחס אליך יפה. אין לו ברירה, כן. נכון. חסר לו שלא, כן. אין לי ברירה. אין ברירה, כן. תודה רבה, דוקטור דגני, תודה. כל טוב, הרבה בריאות, חברים. להתראות, כן. טוב, אנחנו עוד דיברנו על הגימנסיה, ספר משהו על המורה שלך, באמת, המורה של אז, לא של היום. ואיך אתם טיפלתם בו, ובכלל זה סיפור מאוד יפה. שהמורה הזה בעצם גם היה, שימש בסיס להרבה סיפורים שלך באיזשהו מקום. כן, זה המורה שמלכיהו שמופיע בספרים שלי, מבוסס בעיקר על משה צדק. כן, הנה הוא בתמונה כאן, כן. תראו אותו. כן. הוא היה אומר, הצדק, אם יש צדק בעולם, אז הוא בגודל שלי. אז תראו אותו. רגע, כאן. זה, הנה הוא, כן. וכ-20 שנה אחרי שכבר, ברוך השם, גמרתי את הגימנסיה ושכחתי, פתאום טלפון, ומי שהוא אומר לי, זה ויסלר, ואני אומר לו, כן. אז אתה יודע מי מדבר? אני, אם מישהו אומר, מי מדבר? אני אף פעם לא יודע מי מדבר. מה אני לדעת?
אבל כדי לא להליב, אז אני אומר, משה. הוא אומר, כן, את רואה? הוא אומר לאשתו, מרים, הנה, הוא זכר. אמרתי לך שהוא יזכור. וזה היה משה צדק, והוא ביקש שאני אבוא אליו כשאני אהיה ברמת גן. וכשמורה מזמין, כבר אחרי שגמרנו ללמוד, אז אני כבר לא מפחד לבוא כל כך, וסקרן לדעת מה פתאום. ועליתי על הווספה, הגעתי אליו, והוא אומר לי, פוצ'ו, הייתי אתמול בלוויה של ליפשיץ, המורה ליפשיץ, הלכתי אחרי אהרון, ואשתו אומרת לי, אף תלמיד לא בא. הוא אומר, הסתכלתי מסביב, באמת לא היה אף תלמיד, והחלטתי, אצלי זה לא יהיה ככה. אצלי יבואו תלמידים ללוויה שלי. הוא היה כבר בפנסיה ולא בגימנסיה, כן. אבל אני חייב שיבואו אליי, והוא אומר לי, הנה, יש לי כאן רשימה של 40 תלמידים שאני יודע שהם ישמחו לבוא ללוויה שלי. הוא התכוון אבל ברצינות. ואשתו שעומד שם, היא אומרת לו, משה, בשביל זה הזמנת אותו, יצאת אותו מעבודה, מה אתה מפחד, שלא יבואו תלמידים? אני אביא לך כמה תלמידים שאתה רוצה. אז הוא אומר לה, את רוצה למות אחריי? נדמה לך. אבל אני מתה אחריו דווקא. והבטחתי לו בסוף להביא, והקמנו עמותת מלווי צדק, אבל הוא סידר אותנו, זה נקמה של מורה, כי הוא אמר לי, אני יכול למות כל רגע, היה לי התקפת לב, ואנחנו כל יום הסתכלתי בעיתון על המודעות. 20 שנה הוא מסך אותי עוד, עד שהוא מת. ואז הייתה הלוויה גדולה, 20 אנשים, באו כ-100 אנשים, ונתאר לי שהוא שמח. האמת שזה לא מצחיק, כי מנהל הגימנסיה שלי, כשהלך לעולמו, והוא היה מנהל הגימנסיה איזה 40 או 50 שנה, או משהו כזה, ולפני שהוא עזב את הגימנסיה, הוא עמד על זה שיקראו לגימנסיה על שמו בחייו, שזה היה דבר יוצא דופן, ואז שהוא מת, אני באתי מירושלים, הייתי סטודנט למשפטים, היו קומץ, אתה מבין, עשרות דורות, אלפי תלמידים הוא העמיד, ובאו להלוויה קומץ של תלמידים מכל הזה, ועמדתי שם עם הרוקח הוותיק של ראשון, ואומר, תראה, אפשר לחשוב שמת איזה עולה חדש. זאת אומרת, הפחד של המורה שלך היה בהחלט מוצדק. אבל מה שמגינסיה? גימנסיה ריאלית ראשון לציון, על שם אליעזר קררי. זה המנהל. הוא מגיע לו קררי, ידוע. כן, כן, אתה רואה, זהו. אז אפשר להבין את המורה שלך. אני חושב שאחרי הדברים העצובים האלה, דיברנו על הלוויות וזה, זה לא כל כך שמח, ועל על התלמידים שהולכים ומתמעטים בשיעורי ה-15 במאי, אז אולי נשמע את שלישיית הבנות. כן. שלישיית הבנות בחיקובה של נעמה יוריה. בבקשה. כן. יעלי ודורית, זה בשבילכן. מקווה שאתם נהנות. באילת. רגע, שומעים אותן? אותה? ענן אבק עלה אז לרקיע ורעדה דבר מהר להר משק ברזל עד האוויר הפקיע כשהשריון חדר אל המדבר פקודות הקרב בקעו מכל צריח המרגמות פתחו בהרעמה התותחים יהו ברזל מרתיח כשהשריון פתח במלחמה שבע את פלדה רוגשת שבע סער וסופה שבע את אדם של אשת את החטיבה ה
השמש לא עמדה אז דומימל, היה לך חם בתופת שכזו, בתוך מדבר אבק רבות בו יעל, זרמו אדם, פלדה ולבבות, מדבר סיני עתיר קרבות הייתה, מצעד אנוש, תפילות וחיזיון, אויב אכזר ובס בחראיתה, יזכור לעד את זם השריון. שבע, את פלדה רוגשת, שבע, שר וסופה, שבע, את אדם של אשת, את החטיבה, את החטיבה, את החטיבה. אני מוכרח, זה שיר שקיבלתי פקודה לכתוב אותו בששת הימים, כשיצחק רבין עמד לבקר את חטיבת שבע בסוף המלחמה, וגורדיש היה גיבור החטיבה, והוא החליט שצריך לשיר איזה שיר לכבוד חטיבה שבע, והוא נתן לי פקודה, ואני כתבתי את השיר הזה, רק לא חשבתי שזה יהיה המנון, חשבתי על שבע במדבר. וגמרתי את השיר, מדבר סיני עוד ימצחו כפרים בו, גנים מטה שדות וים חורשות, וזחלמים או טנקים אם עוברים בו, תראו אותם עוברים עם מחרשות. ככה סוף חלוצי, כן. ואיזה, מה הוא אמר לי? וחיטטו חרבותם לעתים כזה. אז מה הוא אומר לי, גורדיש? איזה שטויות, אמר גורדיש למקרא הבית האחרון. איפה ראית בעולם טנקים שסוחבים מחרשות? את הבית הזה תמחוק ותחליף, אני מחכה. לא ניסיתי להתווכח, חזרתי למרצדס, ותוך כמה דקות כתבתי בית שיש בו אויב אכזר שהובס בך, ויש בו קרבות, וזה המשריון. את זאת גורדי שעה ואמר, עכשיו השיר בסדר. טוב, אז אנחנו, מה? כן, אנחנו נחזור לבית ספר רגע, ואז נחזור חזרה למלחמת השחרור, ואחר כך... לא, אני סקרן לשמוע את התלמידה. זהו, אז הנה, יעל בזם, תעלה עכשיו. יעל, את איתנו? כן, היי. שלום, יעל. או, הנה יעל, והיא מגימנסיה הרצליה, מאיזה כיתה? מאיזו כיתה? י"ב. טוב, אז מה את תקראי לנו? אני אקרא את איה ג'ינג'ית. איה ג'ינג'ית, כן, בבקשה. אוקיי. כל העניין התחיל בגלל נלי, אחי הקטן. היצור פרי הזה הדהים אותי ערב אחד, שתפסתי אותו שרוע ללא תנועה על הספה, והוא, כן, במו עיניי ראיתי, קורה. אחוזתי מהון עצמתי ופקסתי. יעל, הרשי לי, יעל. לא עשינו חזרה, וזה בסדר גמור, אבל אם את רוצה שגם הקהל בבית וגם אנחנו נבין אותך, וגם איה, אני לא יודע איך היא דיברה, באיזה קצב, אבל בואי תקראי יותר לאט קצת, ואז כולנו נבין. תודה וסליחה על ההפרעה. אוקיי. אז מההתחלה? כן, מההתחלה ולאט. אוקיי. כל העניין התחיל בגלל נלי, אחי הקטן. היצור הפרי הזה הדהים אותי ערב אחד, שתפסתי אותו שרוע ללא תנועה על הספה. והוא, כן, במו עיניי ראיתי אותו קורה. אחוזתי מעון, עצמתי ופקחתי את עיניי, ואז חלף בי רעד. אחי היה מחזיק בידו את יומני, זה אשר על עטיפתו כתבתי באותיות ברורות בשום אופן לא להציץ. כל תוך חותיי והטפות המוסר אשר חלקתי לו בכף יד רחבה, לא הועילו. לא זו בלבד שלא חדל להציץ ביומן,
אלא אף מצא לנכון לנקום בי ולהראותו לאורי, החבר שלי. ועד 5 בולים לכל הצצה. ביושי פניתי לאמא ולאבא. הם חשו לעזרתי. צעקו על נלי בקולי קולות, ודחסו לתוך אוזניו הקטנות את כל החלק הראשון של תולדות הציונות ותורת המוסר. אחר כך חטפו מידיו את המחברת ולא נתנו לי אותה בחזרה. עד שלא גמרו לקרוא את כולה. תקוותי האחרונה עבדה. ראיתי שבדרכי שלום ובצדק לא הצליח להסתיר את צדותיי הפרטיים מעיני הקוראים, והבנתי כי נשארה לי רק דרך אחת ויחידה למנוע בעד העולם מלהציץ ביומני. בלית ברירה החלטתי להשתמש בדרך זו. הלכתי ומסרתי את היומן לבית הדפוס. תודה, תודה. מה יש לך להגיד על הקטע הזה? חבל שהיא לא קראה את זה מהספר. כן. אני מסתכל מתוך המחשב, כל היופי, אין לנו כאן את הספר הזה, איה ג'ינג'ית, אז מופיע הספר עם ציור של איה, כן. ומסביבה עיגולים, עיגולים, שכתבתי את הטקסט הזה על העיגולים האלה, ומי כן. שקורא את הספר צריך, בגלל שזה בעיגול, צריך להפוך אותו ולקרוא ככה, וזה מצחיק נורא, והילדים זוכרים היום את את הספר, איה ג'ינג'ית, בגלל העיגולים האלה, והיא קוראת מהמחשב. איזה עולם אכזר עכשיו הגענו אליו. ככה שלחו לי את זה, אני מצטער. לא, לא, בסדר, אראל, בסדר, אני אומר אראלה, זה לא סתם אמרתי, אראלה כי מי שציירה את הציורים. אראלה, כן, אראלה, מהקיבוץ נתיב על המדל. נכון, המון ספרים שלך היא איירה. כן, היא כבר איננה הרבה שנים. אז יעל, המון תודות לך. ושבת שלום, ואנחנו, קצת, אתם שמים לב שאנחנו הולכים קדימה ואחורה בזמן, כך זה יצא, אולי טוב שכך, כי זה מתאים לפוצ'ו, להיות, לא ללכת לפי הסדר דווקא, כי היינו מאוד סדורים, אתה יודע, גן, בית ספר, גימנסיה, גיוס לצבא, מלחמת השחרור וכו' וכו', ובגלל האירועים פה והזמינות של האנשים, אז אנחנו קופצים קדימה ואחורה בזמן. השיר של חטיבה 7 היה צריך לבוא אחרי סיפורי הקרבות המעולמים שלך. אבל בעניין הצבא רציתי לשאול אותך, ואני תוך כדי קריאה בספרים חשבתי לעצמי, ובתור מי שבעצמו נלחם במלחמות, יכול להיות שכל הפטנט הזה של של הצ'יזבט והבדיה והסיפור שהוא על גבול הבדיון ועל גבול המציאות, אולי זה איזה חיסון שאתם המצאתם נגד הלם הקרב, נגד החוויות המטלטלות שאתם עברתם מספסל הלימודים למצב שמאבדים חברים יום אחר יום, נופלים מיטב הנוער. יכול להיות שהצ'יזבט הזה הוא חיסון נגד המצב, נגד ההלם הזה שאתם חוויתם? לא ידענו מה זה הלם קרב. גם זה שאני יודע, אבל... באותה מלחמה. כנראה שהיה דבר כזה, בלי שידענו עליו, כי הממם שלנו בחרבת מחז, נפל לו פגז, על העמדה שלו, ואת השותף שלו, טוטו, הרג, ואותו פצע, והוא יצא, והוא הממם, והמפקד, והוא הלך להביא תותחים, הוא אמר שהוא הולך להביא תותחים, תפס איזה חייל, קבל את הפיקוד, ועזב מחלקה שלמה, ואנחנו ראינו את זה נורא לא יפה, וגם הוא לא היה לו נעים נורא, וזה היה מסתבר אלם קרב שהיה. אז אבל אני שואל אם התרבות הזאת של הצ'יזבטים שצמחה בפלמח וסביב המדורה ובגרעינים ובקרבות, היא הייתה אולי מכשיר תרפואיטי כזה במידה מסוימת. אולי אתה תגיד לי, על איזה רקע צמח הצ'יזבט? על רקע זה שלא היה טלוויזיה וגם רדיו לא הגיע אלינו, ורק מרצים היו מגיעים, שזה היה דבר נורא והיום. אבל הייתה מדורה,
אז נראה כאן מדורה, אני חושב, אפשר לשיר ולשיר ולשיר, אבל רוצים קצת גיוון. אז אני חושב שהצ'יזבטים צמחו. והיו מספרי סיפורים קבועים? הצ'יזבטניקים מדוקלמים? בכל הכשרה היו כאלה שידעו לספר. אני הייתי מספר גם כן, אבל הייתי גם מספר סיפורים של אחרים שהם לא ידעו לספר, הייתי מספר את הסיפורים שלהם יותר טוב ממנה. אני מחכה שכבר יהודה אטלס יגיע. הנה, אני מזמין אותו בדיוק. כן. אז הנה, אתה הזמנת אותו, וזה בדיוק הזמן שעמדנו להזמין אותו, אז אני מתכבד להזמין, להצטרף אלינו, את יהודה אטלס, חברו הטוב של פוצ'ו, וכן, אני אחליף מקום איתך, כן, רגע. אתה נותן לשבת באמצע? כן, כן, שתהיה קרוב לחבר שלך. כן, בבקשה. יופי. שלום, יהודה. איפה מיקרופון? מיקרופון הזה הוא שלך, הוא נקי, ואיש לא נגע בו עד כה, ואתה יודע מה? אתה תגיד. שאני אגיד. כן. מה אתה עושה פה בכלל? בוא נדבר רגע ברצינות. אני כל הזמן מדבר ברצינות, אבל הוא לא נותן לי. ילדים משחקים בלורות או ג'ולות, כן? כן. אתה מפסיד 10 בלורות, ואז אתה אומר, עכשיו ברצינות. או, כאילו, עד עכשיו נתתי לך, עכשיו אני הולך לאכול לך את הראש. אז עכשיו ברצינות. בבקשה. תקשיבו, האיש הזה, פוצ'ו, ידידי הטוב, ישראל ויסלר, היו לו עוד כינויים מכל החיים, כן? בבית קראו לי איסקה. איסקה, סרוליק וכאלה. האיש הזה, הוא מספר הסיפורים הטוב והמשובח ביותר שצמח פה בארץ הזאת. ואני רוצה קצת לפענח את הטכניקה שלו. בבקשה. איך הוא עושה את זה? איך הוא עושה את זה? ראשית כל, הוא עושה כל כאילו הוא לא זוכר כל כך טוב בעצם, כאילו הוא לא זוכר גם טוב את הפרטים. אז הוא כזה מהסס כזה, וזה תמיד עושה רושם מאוד טוב. אם אתה מהסס, סימן שאתה לא רוצה לספר לנו צ'יזבטים. עכשיו, הוא כל פעם נזכר במשהו ומספר, והכל במין נונשלנטיות. נונשלנטיות כזאת, וזה, עכשיו, היית חושב שמה שהוא מספר זה הכל אמת. זה האמת שהוא המציא אותה. זאת אומרת, הכל מבוסס על מציאות מסוימת, על הווי מסוים, פלמח, תרנגולות, פלמח ולסחוב תרנגולות מהלולים, כן? אבל הוא בעצם מספר את זה, אני שומע שיש דברים שפוצ'ו מספר ששמעתי כבר אולי 10 פעמים, מפיו, מילה במילה. כן? לא מאסס ולא בטיח, הוא רק עושה את עצמו. וזה טוב, וזה טוב, ככה מספרים. עכשיו, הזיכרון שלו הוא אדיר, הזיכרון שלו הוא אדיר, והוא פשוט יודע, יש לו את הפואנטות שלו. אני רוצה נורא לבקש מפוצ'ו, הוא לא אוהב שאני מבקש אותו, כי הוא לא... לא, רוצה... לי הוא אמר בתחילת הערב, את זה אל תשאל אותי. לא, לא, תנסה, אבל אני אתה... אשאל אותו, אני אשאל אותו, ולא נחסוך את זה מהקהל. מהקהל שלנו. אוקיי. פוצ'ו, אתה מספר עכשיו, שוב, אני אשמע את זה בפעם העשירית, על השיר הראשון שכתבת בחיים. יש לו מיקרופון. יש לך מיקרופון, כן. יופי. נו, תאסס ותספר. כן, כן, תפסתי אותך. אני צריך איזו הקדמה, אבל... אוקיי, אבל... תפיסה, כן, תפיסה. כן. אני מכיר כל מילה. אבל השיר... אני אתחיל לך. עזר, כן. קודם עזרתי לאמא לתלות כביסה על הגג. זה הסיפור, זה שיר כן, שבגן, בגן הילדים, כן. אז הגננת אמרה שתהיה מסיבה וכל אחד יכין איזה קטע, ובאמת כל אחד יכין חוץ ממני, ואמרתי, לא היה לי זמן להכין, כי עזרתי לאמא להכין כביסה על הגג, טוב שהוא הזכיר לי. כן. אז... הגננת אמרה, לא חשוב, אז תשאיר איזה שיר, מה שלא... אז אמרתי, אני אזייף, יצחקו ממני. אז היא אמרה,
אז תדקלם בלי המנגינה. אמרתי, אבל לא היה לי זמן, אני עזרתי לאמא על הגג, אז היא אמרה. אחר כך נזכרתי, כן, יש לי איזה דקלום, אבל אני מפחד שאני המצאתי אותו לבד. אז היא אמרה, כן? קטעת החיבור לבד, שיר לבד, כמו ביאליק, ילדים יש לנו משורר בגן. סרוליק הקטן כתב שיר. וכולם רצו לשמוע אותו, ואני בדלת ברירה קמתי, ורצו לראות אותי, אפילו עליתי על הכיסא, ודקלמתי את השיר הראשון שכתבתי בחיים. רגע, קודם עשית... כן, כן, עשיתי, אין, כי... נכון, תראו, זוכר את זה, את זה ממני, איך דילגתי על זה, כי אמרה משורר כמו ביאליק, אז איש חשוב, והרמתי את היד, ואמרתי, בשמיים עננים, ועל החבל תחתונים. אז כל הילדים נורא אהבו את השיר, בכל את הפואנטה, אבל הגננת אמרה, שיר בסדר, התחלה נהדרת, אבל הסוף הוא לא כל כך נימוסי. אתה יכול לגמור את זה אולי בצורה יותר מנומסת. ואז אני אמרתי, חשבתי, אמרתי, כן, אין בעיות. ועליתי על הכיסא ועשיתי... הרמתי יד ואמרתי, בשמיים עננים, ועל החבל גופיות. אז הגננת אמרה, עכשיו זה באמת יותר נימוסי, כי באמת גופייה זה דבר עדין. אבל זה לא חרוז. אבל איפה החרוז? אז אמרתי, אני לא, כל פעם את... אחר כך חשבתי. הרי, רגע, יש לי גם כן עם חרוז. טוב. אז הוא אומר, עכשיו נשמע עם חרוז. ועליתי על הכיסא, ורק עליתי על הכיסא, אז כל הגן עזר לי ועשה... יחד איתי, והרמתי את היד, והיא אומרת לי, אבל זה עם חרוז. אמרתי, כן, אבל זה עם חרוז. זה לא גופיות. היא אמרה, זה לא חרוז. ודקלמתי ככה, בשמיים גופיות, ועל החבל חזיות. ואז יותר היא לא נתנה לי לתקן את השיר, והוא נשאר כבר ככה. השיר שם. יופי, תודה. תודה רבה שסיפרת את הסיפור שאני הכי אוהב מהסיפור שלך. תגיד, יהודה. רגע, יש לי עוד אחד. אני יכול לבוא אותו, אל תדאג. פוצ'ו, את הסיפור עם החתול. רגע, מה... אתה צריך לספר מה, אתה מספר את זה יותר טוב ממני, זה כן. לא. לא, אני רציתי לשאול דבר. רגע, איך אתם בכלל הכרתם? זה מעניין אותי. לפני הרבה שנים, כשאני הייתי העורך של עיתון שקראו לו במחנה גדנה, ופוצ'ו אז היה סופר מפורסם מאוד, שעשה גם סרט, אולי תרדו שם, ואני באתי לראיין את פוצ'ו. מאז אני מכיר אותו, אבל שוב פעם, אני הייתי קטן והוא היה גדול על ידי, והוא נשאר עד היום גדול על ידי, ואנחנו התיידדנו בשנים האחרונות בעצם. לא ברור לי איך, אבל מאוד התיידדנו, אנחנו נפגשים. והוא לקח ממני ספר אחד על הלשון העברית. כן. החזיר לו אותו עכשיו. והחזיר לו אותו אחרי 20 שנה, הוא אומר לי, אני מחזיר לך למרות שעוד לא הספקתי לקרוא אותו. כן. אוקיי. אז רצית לשאול אותו עוד משהו, על איזה סיפור אחר. פוצ'ו, אני מציע מאוד מאוד שתספר את הסיפור על החתול. יש זמן? כן, יש זמן, הכל בסדר. יש זמן, בשביל חתול, תשמע. לבן שלי, שהוא סך הכל גיטריסט כאן. מה זה סך הכל? כן. היה שם של חתול, שהיה ילד קטן, אבל לא היה לו חתול. אז מה עושים? סתם לבזבז שם. בסוף הוא מצא ברחוב איזה חתול והביא הביתה, ופינקנו אותו ונתנו לו לאכול כמו שצריך, וחתול קיבל פתאום אוכל של חתולים, והוא גדל ותפח, ועד שהוא נפח לכדור.
ופחדנו שהוא יתפוצץ, אז אשתי אמרה, צריך להביא אותו לרופא, והביאו אותו לרופא. פעם החתול מתפוצץ, אז זורקים אותו לפח. היום לוקחים לרופא וטרינר, והרופא בדק אותו ואמר, צריך לתת לו אוכל דיאטטי, כמסוכן. ונתן לנו מרשם, ואני הלכתי לחנות ברחוב שיינקין, חנות מיוחדת למזון חתולים, ויושבת שם פקידה, איזה בחורה חתיכה נחמדה ככה, צעירונת כזאת. תמיד כל הדמויות אצלך כאלה, עם חזה, עם חזון. כן, ואני באמת, איך ידעת שמה שהיה לה? כן. ואני באמת מסתכל, ויש שם איזה חרוץ, חריץ שאני לא יודע איפה שהוא נגמר, ואני ככה עסוק, עסוק בזה, ואומר, אדוני, אתה רצית לקנות משהו? אני אומר, כן, כן, יש לכם את זה, ואני מוציא את המרשם, ואני נותן את זה, ובאמת, כן, יש לנו, והיא מתפסת על סולם, ומורידה את השקית, ונותנת לי, ואני אומר, תודה רבה, ורוצה ללכת, אז אני משלם לה. אפילו שילמתי לה. ורוצה ללכת על זה, היא אומרת, רגע... קבלה. קבלה, כן, שחררתי. כן, מה הייתי עושה? אתם מבינים למה יש חברים? אתה רואה למה הוא בא אליו. למה יש חברים? כן. אני מזכיר, כן. כן. ואני... קבלה, אני רושם את קבלה, אז אני אומר, קבלה אני לא צריך, אני לארץ' כזה. אז היא אומרת, לא, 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 אנחנו חייבים קבלה. טוב, חייבים, אז תרשמי קבלה. טוב. אז היא אומרת, כן, אבל מה השם? מה השם? אז אני אומרת, מה השם? מה חשוב השם? תרשמי איזה שם שאת רוצה. אז היא אומרת, לא, הבוסית רוצה לדעת את השם. כעת אני בבעיה. כי אם אני אגיד, ישראל ויסלר, אז ויסלר כולם לא שומעים טוב, כי זה שם לא רגיל. ויסלר, זיסלר, מיסלר. היא תתבלבל והבוסית רוצה לדעת. ואם אני אגיד פוצ'ו, אז היא תתעלף. פוצ'ו, הסופר הגדול. אז בבעיה, אחר כך אני אומר לעצמי, מה אכפת לי שהיא תתעלף? אני אגיד את השם הקצר. ואני אומר, בסדר, תרשמי פוצ'ו. אז היא אומרת, לא השם של החתול. הנוער שלנו, של היום. מזכיר לי שיש עוד תלמידה אחת שמעניין אותי. כן, אבל... אז לפחות שתגיד איזה קטע היא בחרה. רק תשאל אותה איזה קטע היא בחרה מתוך... כי כן. אנחנו אף פעם לא יודעים מה, תכף, מה מושך ומה תכף מעניין. תכף תראה את הקטע שהיא בחרה, אבל באמת, אפרופו מה שאמרת בסוף, השם של החתול, לא השם של החתול. איך אתה, ממרום שנותיך, היית רוצה שיזכרו את היצירה שלך? מה אתה משאיר לדורות הבאים? ולא שאני מספיד אותך עכשיו, כן. אבל ברור זאת, דיברנו כל כך הרבה על הנושא הזה. הוא יגבור את כולנו. כן. זה בסדר, אין לי בעיה עם זה, רק אבל בכל זאת חשוב לי, מה היית רוצה שיזכרו מפוצ'ו? אולי הייתי רוצה ש... מה שאני, כשאני הייתי קורא את שלום הלחם, הייתי אומר, אוי, הלוואי ואני הייתי יכול לכתוב ככה. הלוואי. אבל מי אומר על הספרים שלי הלוואי ואני הכי... לא אומרים את זה. אבל מה אני רוצה שיזכרו? אני לא יודע ש... זה טוב לראות את הצד הטוב של החיים. את הצד... כאן כתוב באחד הספרים שלי, הראשון אני חושב, או זה, על זה שאני מתאר דברים נוראים על המלחמה, ובצורה מגוחכת. הנה, שמאי גולן אמר לי, אני קורא את כל מה שאתה כותב בעיתון של אהוד בן עזר, לדעתי זאת פנינה, אתה יודע להעביר דברים מזעזעים בצורה ספרותית, ולתת לכתוב משמעות נוספת. בפרק האחרון עם האספה על השמן, שהוריו צריכים לבוא מחוץ לארץ,
ממש בכיתי. וזה פרק, הוא בכה וזה סיפור נורא מצחיק, כי נפצע לנו השמן הכי, הכי גדול של המחלקה. כן. וזה אסון כשנסחוב באלונקה את הכי שמן. אז הוא בכה בשביל זה השמאי גולן, כן, שיהיה בריא, סליחה. אני רוצה לספר משהו על דגשים בסיפור של פוצ'ו. כן. כשיצא הכרך הראשון, אחר כך הכרך השני, דבר אחד היה לי ביקורת עם מותר. וזה, הוא מזכיר כל הזמן את השמות המפורטים של כולם. נכון. וגם הוא מספר על כל אחד גם משהו. לפעמים וזה, הוא כותב שהסכימה. כאילו, אמרתי לא, ואמרתי, את מי זה מעניין כל השמות האלה? עד שבאתי לבית הפלמח בחנוכה של אחד הספרים, ואחת המברכות אמרה, הדבר הכי טוב בספר של פוצ'ו זה שהוא מזכיר את השמות של כולנו. כאילו כל אחד רוצה להיות נכון, עדיין נכון. מונצח על נעץ באיזה מקום. הייתי פה, אל תשכחו אותי. אז זהו. זה נכון מאוד. זה נכון מאוד. הנה, זה הקטע שבחרה הנערה. אני גם צריך משקפיים לראות את זה. איזו נערה זאת? נערה שלא עלתה לשידור. שלא מצליחה לראות. רגע, תגדיל את זה ותנמיך את זה. כן, בוקר ש... אותו בוקר שהתחיל כל כך יפה, שבו כל הילדים העריצו אותי, וזה שהמורה לזמרה אמרה, מי זה הגיבור הזה שישתוק, כן? כן, כן. ופרשת האופניים. כן. כן, אז מה... וואלה, אתה קראת את הספרים שלו. קראתי, מה אני אעשה? עונש. כן. נתתי לו ואמרתי לו, אני אומר שכתבתי לך שאתה יכול... כן. את הראשון אני מקלקל לך, את האחרים אתה יכול... לא, לא, מה שפוצ'ו כתב לי בהקדשה, הוא כתב, תראה, תקרא את הספר הראשון, ואת האחרים אתה לא חייב, תיתן לילדים שלך לקרוא. כן. אז אני נתתי להם. נתת להם, מסכנים, כן. טוב, אז יהודה, אני חושב שאנחנו נודה לך מאוד, אמרת דברים מאוד חשובים על פוצ'ו ועל הכתיבה שלו, אתה יכול להישאר איתנו. זה הכל בזה שאנחנו חברים, אתה חושב שבאמת אני חושב כך. כן, כן. אני אזמין עכשיו את להקת טרבום, להקת הבנות, טרבום. ואיזה שיר אתם תשאירו לנו? את השיר שעל שמו הלהקה, אני מבין. כן, אולי תרדו שם, לא? את השיר טרבום. טרבום. אז כולם מוזמנים לעשות טרבום. כדור ענקים העשוי מדרגות ושלבים האדם יהפוך עולמות הוא רוצה רק למעלה להיות אולי תרדו שם טרבום אולי תרדו אלינו קצת טרבום פה הרחק מן השווקים, אולי נמוך, אך לא נופלים. תרבום. העולם הוא עשוי חלקים של גבעות עמקים והרים. אך האיש לא להר הוא שולף, הוא חותר על ענן לרחם. אולי תרדו שם תרבום אולי תרדו אלינו קצת תרבום כי פה הרחק מן השחקים אולי נמוך אך לא נופלים תרבום תרבום אתם
אתם יודעים, הרבה אנשים שואלים אותי, למה פוצ'ו מתכוון כשהוא אומר תרבום? ואני אומרת להם, יותר טוב שלא תדעו. בעולם בני אדם רבבות, הרוצים רק רוצים לעלות. לא כדאי להיות כמו רבים, אם אפשר להיות אלוהים. אולי תרדו שם, תרבו כולם, אולי תרדו אלינו קצת, תרבו. פה הרחק מן השחקים, אולי נמוך אך לא נופלים. תרבו. בראבו! נעמה יוריה, ימי ויסלר ושמואל בסר על הפסנתר. תודה רבה לכם. טוב, אנחנו הולכים ומתקרבים לצערי לסיום הבוקר הנפלא הזה שלנו ביחד, שיש חשק להמשיך אותו עוד ועוד. לא דיברנו על המון דברים. למשל, לא דיברנו על הציור הזה. אז דבר עליו. צייר את זה אורי, כן. הבן שלי שנפטר בגלל שהוא ישן יותר מדי סיגריות. כנראה, אבל הוא הספיק עוד לצייר אותי בימיו האחרונים, איזה, כשאני הולך בדמות של יצ'ק כאן, כן, כן. וכולם חושבים שאני מחזיק אקורדיון. נכון, וזאת מכונת כתיבה בעצם. וזאת מכונת כתיבה שהיום היא כבר לא מוכרת כל כך לילדים. אז רציתי רק להזכיר אותו לזכור. קצת. כן, כן. לא פשוט. ויושבת איתנו תקווה ויינשטוק, תודה רבה לך שבאת, מאוד נעים. אולי תספרי על הסבא שלך, על הדוד שלך. בבקשה, אז בואי תעלי לכאן, אני אעזור לך לעלות. לא, אני לא רוצה, את רוצה, כי כדי שיראו אותך גם, אנחנו... לא חשוב. אז אני... זה אחד... היום אולי לא מכירים אותה, אבל פעם כל הארץ ידע מי האישה הנהדרת הזאת. בבקשה. אני באמת שמחה להיות שוב באגודת הסופרים. זה פשוט חסר היה לי. מה גם שעם זום לא הסתדרתי כל החודשים האלה, עד שקראתי אדם שמלאכתו בכך, והוא סידר לי זום, וסוף סוף ראיתי. ובדיוק באתי היום האירוע, נגיד. כולם רגילים לומר ערב. לאירוע של פוצ'ו, שרק כשאני שומעת את שמו ורואה אותו כתוב, אני כבר צוחקת. אני יכולה לספר המון דברים עליו. אני אספר דבר אחד. הוא כתב פעם פוצ'ו על בית המרחץ, על המרחצאות שהיו בחוף תל אביב. כן, והוא כן. היה יושב מתחת, נכון. היו קורות שלא מחוברות מאוד, והוא היה... מציץ מלמטה, זה החבר שלו לימד אותו את הפטנט. בהתלבשות. כן. אז אני כתבתי לו, אני זוכרת שזה, כמה זה מצחיק, כתבתי לו שתמיד כשהייתי שם, חששתי מאוד שרואים אותי, הייתי אולי בת 7, והוא אמר, עכשיו אני זוכר מה היה, אני מכיר אותך. מאוד אני מתרגשת הערב, ותרשו לי להגיד גם משהו מאוד אישי. בבקשה. אני שומעת נעמה לוריה, זו בדיוק הנכדה הבחירה שלי, שנתנה לי
לפני 20 יום את הנין הראשון. כן, דבר, דבר. אני רק רוצה, עם תקווה שאני עוקב אחרי השנים, והיא אומרת שהיא גדלה עליי, אבל אני גדלתי עליה, וקרה לי עם הדוד שלה איזה נס, איזה פלא שאני לא יודע להסביר אותו עד היום, אני כתבתי אותו בחיי, הדוד שלה היה מורה לפיטופתולוגיה שלי בפקולטה לחקלאות. נכון, הוא היה פרופסור ישראל רייכר, שקיבל את פרס ישראל. כן. ובחינות, בסוף השנה, בחינות גמר של הפקולטה לחקלאות, ויש לנו המון מחלות צמחים, וללמוד ולהכיר את הכל, ועם שמות מההפטרה. חזזיות. חזזיות, גם כן, לא חשוב. אז אני למדתי רק את חתכונית הגפן, כי זה היה לי קל. ואמרתי, מה שהוא לא ישאל אותי, אני אגיד, זה אני לא יודע, אבל זה מזכיר לי את חתכונית הגפן, ואז אני אספר לו על המחלה הזאת. ואני בא ויושב מולו, והוא מסתכל עליי ואומר, מה אני אשאל? מסתכל עליי, ספר לי מה אתה יודע על חתכונית הגפן. ממש, זה המצוין היחיד שיש לי בתעודה, זה אצל הדוד שלך. אז לכן אני אסיר תודה לגברת הנפלאה הזאת, תקווה. ושהיא עוד כותבת, כמו שאתם רואים אותה, אצל אהוד בן עזר. אני מאוד שמח שבאת לבית הסופר היום, באמת זאת חוויה וגם בשבילי. אז חברים, כמו כל הדברים הטובים, שצריכים, שהם נשארים טובים כי הם צריכים להשאיר טעם של עוד. טעם ולא נשלם. שמענו על, באמת על קצה המזלג. קשה להסביר כמה לא שמענו, ואני ממליץ לכולם ללכת ולקרוא את הספרים של פוצ'ו, תענוג צרוף, לצפות בסרטונים שמפוזרים ברחבי המרשתת, שצולמו בשנים כאלה ואחרות. ואני רוצה להודות לפני נעילה, איפה הדף של ההודיות. אז אני קודם כל רוצה להודות לגימנסיה הרצליה, למנהלה ולתלמידות שהסכימו להופיע פה, וכמובן לימי ויסלר, על זה שהוא בא והביא את הלהקה, שתארו לכם, אם זאת אחת משלוש, איך נשמעות השלוש. אני רק משאיר את זה לדמיון שלכם. והוא עשה העמדה, הוא עבד על העמדה. כן, העמדה גם, העמדה. אז בואו תשאירו לנו לסיום עוד פעם, אולי תרדו שם, כדי שנרד מהבמה, ואז אנחנו נאפשר לקהל כמה... בואו תורידו אותנו, אולי מה, אין לכם כוח? בואו. הוא כבר פרק את הזה? טוב, הקהל נפתח לו עכשיו את המיקרופונים לשאלות או לחוויות, ואתם נוותר? טוב, אז בבקשה, תודה רבה לקהל הגדול שיושב כאן באולם, תודה לכם, תודה לפוצ'ו, תקווה. יהודה אטלס, וכל יוסי אלפי, יורם טרלב, כן, עדנה ותלמידי כיתה ב' 3, ולכל מי שטרח, ולנירה תובל כמובן, שהרכיבה את כל הפאזל הזה, הלו. עצמון, תודה רבה לך. לענר עוד רק, אני רוצה לענר ולשחר, כמובן, לכל הצוות הטכני, כן נראה. תודה לך, עצמון. ברכות על פתיחת הסדרה הזו. אנחנו כבר מחכים לדיוקן הבא, ואנחנו מזמינים בקהל, מי שבאמת רוצה להגיד משהו, אתם מוזמנים לפתוח את המיוט, ובבקשה. אני רוצה לברך. אבל תוריד קצת את המצלמה שנראה את פניך. עצמון? כן, שלום לך, דוקטור גרנות.
קראתי גם, יופי. בהכנה קראתי גם מאמר שכתבת על, על פוצ'ו. כן. עליי? כן. על פוצ'ו כתבתי 11 מאמרים. כן. קראתי את כל הספרים שלו, והוא היה אותו. כל כך מלבב, כל כך אהוב, אני לא חושב, לא חושב שיש מישהו בעולם שלא אוהב אותו. ואני מאחל לו עוד שנים טובות של, של יצירה. כן, זה היה דוקטור משה גרנות. כן. עוד מישהו רוצה לומר משהו? אוקיי. אז שוב, תודה רבה. מה, מישהו מצביע, אז תעלה אותו. כן, אני. כן, מי זה? נילי פחטר, הבת של פחפח. המציאו, תודה רבה רבה רבה. נשיקות וחיבוקים. זה לא פחטר, זה פחפח. פחפח. היא אצלי הרבה פעמים, והיא תענוג להיות על כך, היא צוחקת כל כך הרבה, חושבים שאני מצחיק. אבל זאת היא בקיבוץ גדות, טרקטוריסטית, שמה היא בפלחה. הייתה, הייתה, כן. אוהבת אותך. היום, את עובדת על טרקטור עוד או לא? זהו, די, נגמר, אנחנו כבר יצאנו לפנסיה, מאמי, אתה יודע, גדלים, אין מה לעשות, הזמן עף. אני עוד לא יצאתי, אז את יצאה. אני נכנסתי לענייני ההיסטוריה, פול טיים ג'וב. איי, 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 איזה אבא היה לפחפח, אהבתי אותו. כן. טוב. פוצ'ו, עוד אחת, עוד אחת, גם בת של, גם בת של מרים. הבת של אדם, והנה רות, איזה יופי. וגם אני פה. גם אביה פה. איזה יופי, אדם דרוקס. הוא אחד הגיבורים אצלי בספר שם. נכון. כן. יופי, יופי. אפשר גם? מי כן, בבקשה. רון גרה. כן, רון. טוב, אז קודם כל היה מאוד מענה ולחזור לכל מיני תקופות שגדלנו עליהן. ואני רוצה לומר לפוצ'ו, שהבת של המורה ליפשיץ, כן. היא הייתה פרופסור לספרות, אחת המשוררות בעיניי הטובות ביותר, היא קיצרה את השם מליפשיץ ללי, ושמה רינה לי. אה, רינה לי זאתי? כן, הבת של... כן, כן. זאת ביתו, ביתו היחידה של ליפשיץ ולוטה. איזה יופי. כן, היא הייתה פרופסור לספרות בניו יורק. מה זה הייתה? היא כבר, היא לא בחיים. והיא הייתה גם MA למשפטים, והייתה עוזרת פרלמנטרית של יצחק זמיר, שהיה היועץ המשפטי לממשלה שלנו. ואחר כך היא עברה לנושא של ספרות, והיא גם כתבה על עגנון, על הצמחונות של עגנון, היא גם כתבה סיפורים, חלקם באנגלית, והיא חילקה את עצמה בין תל אביב וניו יורק. היא לא מצאה את עצמה לא פה ולא שם. וזה חשוב היה לי לציין את זה, כי הייתי מאוד מיודד איתה, ואני חושב שהיא משוררת ענקית. ידעה שאף תלמיד לא בא להלוויה שלו? ידעה את זה? לא, היא לא ידעה. יכול להיות. טוב, חברים, נוכל להפליג בסיפורים עד הערב, אבל יש לנו עוד שבת היום, מחכה לנו... ואנחנו צריכים לנסוע הביתה, ופוצ'ו צריך ללכת לכתוב את הפרק הבא בספר שלו. אז תודה רבה, תודה לכולם, תודה שבאתם, ולהתראות באירוע הבא. שבת שלום. תודה לכם. תודה רבה.